חייבת להיות גאווה. בלי גאווה לאומית אי אפשר להתקדם. אבל גאווה צריכה להיות גם כפרס וגם כהתחייבות. אנחנו בסך הכל נמצאים באמצע הדרך. עלינו להגיע לערבות ולהראות את הכוח הגדול של הערבות ואת מהות האחדות לכל אומות העולם. יש לנו תפקיד כבד וחשוב מאוד. ואומות העולם מרגישות את זה, ולכן לוחצות ומחייבות אותנו לממש אותו. זה יתבטא בצורות שונות כלפינו, אבל מה שלא יהיה, עלינו להביא את כל העולם לנקודה ברורה מאוד. מי אנחנו ולאן עלינו להגיע? אנחנו חייבים לממש את הייעוד שלנו.